אז אנחנו דיברנו בשיעור הקודם, דיברנו על הפנים של הנשמה הישראלית, הפנים של עם ישראל. התכונה השורשית ביותר זה להיות טוב לכל. זה מה שנותן לנו את הכוח לחיות, זה מה שנותן לנו חשק, ליצור, לפתור בעיות. הרי תבינו שהחיים הם מורכבים, הם מסועפים. מתי יש למה שלבן אדם יהיה לו חשק כל הזמן להתמודד עם החיים? התשובה היא, משום שריבונו של עולם מופיע בחיים. מכיוון שהוא מופיע בחיים, אנחנו אוהבים את החיים. לא בגלל שאנחנו מוצאים בהם הרבה, תמיד הנאות. לפעמים אדם מוצא הנאות בעולם הזה, לפעמים אדם לא מוצא הנאות בעולם הזה. לפעמים החיים שלו קלים, לפעמים החיים לא כל כך קלים. לא תמיד זה תוכנית כבקשתך. כן, נכון. אבל אנחנו כל כך אוהבים את הטוב שבעולם הזה, שבשבילו אנחנו מוכנים להתמסר. מה זה הטוב? זה הטוב בעיניך עשיתי. הכוונה שריבונו של עולם מתגלה בטוב. לכן, תורה ללא חסד היא אינה תורה. לא יכולה להיות תורה ללא חסד. לא יכול להיות אדם שהוא טבול בים התורה ללא חסד. לכן ככל שאנחנו מגיעים למדרגות גדולות של אנשים גדולים בתורה, בתורה הכוונה כן, בגמרא, בפוסקים, בהלכה, אז אנחנו חייבים לפגוש את ים החסד בקרבם. ואם אין את זה, אז אין תורה וגם אין מידות, או שהוא יכול להיות שאתה לא רואה טוב, גם זאת אפשרות. כן? לכן זה לא פלא שאחרי מותם של צדיקים, אז נחשפים יותר מאשר תורתם, נחשפת תורת מידותיהם, או מידות תורתם. וזה נשפך קיים. פתאום ההוא מדבר, והוא מדבר, והוא מדבר. מה נשאר אחרי מותו של אדם? לא גופו, ולא תכשיטיו, ולא כספו, אלא תורה ומעשים טובים. תורה ומעשים טובים, הכוונה כן, מגמת החסד בחייו. שזה מסתבר באין סוף פרטים. פתאום ההוא שהוא פגש בטרמפ, פתאום ההוא, פתאום ההיא, פתאום זה, מיליון, לא יודעים, לא ידעו בחייו על האדם הזה, כמה הוא איש חסד. האומה הזאת היא אומה של חסד. בדיוק שמעתי עכשיו התארגנות בכל מיני מקומות, ללכת לתת לסורים, לפליטים הסורים, התארגנות בכל מיני מקומות בארץ ישראל. בגדים, אוכל, סמיכות, כובעים, הכל. למה? ורק שזה יהיה בעילום שם. בדיוק שמעתי לפני שבאתי. למה? כי לא יכולים לעמוד מול הדבר הזה, לא משנה כרגע, כן נכון, לא נכון. אבל אני אומרת, זה נטיית החסד הישראלית. ולמה בעילום שם? כי יכול להיות שימנעו מהם לקבל את כל המשלוח הזה, כי הם יודעים שזה שייך למדינת ישראל. אם זה שייך למדינת ישראל, אז לא יקבלו את החסד, אז רק תמחוק את השם שלך ממדינת ישראל. שלא יהיה דגל ישראל, כי זה סורים. זה לא מעניין אותם. כי הנטייה לעשות טוב היא יותר חזקה מהכל. מי שהיא שמעה, משפחתי הייתה בחנוכה, היה
איזשהו מפגש משפחתי, אז אני יושבת ליד מישהי שלא מקיימת תורה ומצוות, אז אני אומרת לה, מה עשית לפני כמה ימים, וזה, מה עשית בשבוע שעבר? בקיצור, היא אומרת לי, רוקנתי את הבית שלי ביפו, והעברתי אותו למשפחה, שהיא גילתה שיש משפחה בנצרת. משפחה של ערבים, שהבית הוצת, כליל, והרגישה שהיא לא יכולה לשמוע את הדבר הזה. לקחה את הבית שלה ביפו, שיש לה הרבה דברים, כן, בית עשיר, שטיחים יפים, וילונות יפים, ממש הכל בטוב טעם. ארזה את כל הדברים, חלק גדול, העמיסה למשאית שלה, לטנדר שלה, והביאה את זה לשם. מה מביא אותה לעשות את הדבר הזה? הם לא יודעים, האנשים האלה, לא משנה, שוב אני אומרת, זה לא הנושא שלי עכשיו. כן טוב, לא טוב, להביא לזה, להביא לסורים, להביא לזה, זה עוד נושא. אבל הנטייה הזאת בישראל היא חזקה יותר מכל הנטיות שלנו. וככל שבן אדם חי, לאור החפץ לעשות טוב, והטוב בעיניך עשיתי, הוא חי גן עדן. אנחנו נלמד פסקה כזאת. הוא מתחיל להיות דומה לבורא. מה הוא טוב? אף אתה טוב. מה הוא רחום? אף אתה רחום. לא כתוב מה הוא אגוצנטרי חלילה וחס, אף אתה אגוצנטרי. לא כתוב את זה, כי הוא לא. אסור לי להתלהב, אחר כך הגרון שלי. כי הוא לא, אבל הוא טוב. אז פתאום כשבן אדם מגלה את הטוב הזה בקרבו, נהפך להיות, אנחנו נדבר על זה דבר מדהים, שאדם שמגלה את הטוב שבו להיטיב, פניו משתנות. מה זה פניו משתנות? מאירות. סיפורים. סיפור שאני נוהגת לספר, ששמעתי אותו מהרב דוד ג'יאמי בהר המור. לא שמעתי את זה בעצמי. שהיה אדם אצל הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה. ידוע שיש אנשים שכדי לתפוס זמן איתם, אז בגויים כתוב, זמן זה כסף, כן? אתה מתקרב לבן אדם, מה פתאום תתקרב לבן אדם? תשלם. שילמת, יש לך זמן? לא שילמת, אין לך זמן. התייעצות, אדוני, תחכה בתור. התייעצות כל דקה. זה עכשיו $60 להתייעצות. זמן זה כסף. אצלנו זה לא הביטוי. אצלנו זמן כתוב שמועד, מועד זה זמן. המועד זה לשון התוועדות. מה זה התוועדות בעברית? מפגש. בשביל מה יש לך זמן? אדם יקר, בשביל מה יש לך זמן? יש לך זמן, השם נותן לך זמן בשביל להיפגש, לא בשביל להרוויח כסף. להוסיף מפגש אלוקי בחייך. אני חייבת לומר שצריך לפרוץ את כל המסכים האלה, ולא לראות את זה כהתוועדות. דוגמה, אדם רוצה להיפגש, לדבר עם חברו. זה לא יקרה על ידי SMS. נקודה. להיפגש זה להיפגש. כשכתוב מועד מלשון התוועדות, בנות יקרות, זה מפגש. אדם לא יוצא מבדידותו דרך SMSים. תשכחו מזה.
להיפגש זה להיפגש פנים אל פנים. זה לראות את הפנים שלו. זה לראות את התגובה שלו. זה לפעמים לחבק. לפעמים זה לתת מילה מנחמת. אנשים סובלים מבדידות, אבל הם היו בקשר, 500 הודעות. מה? התקשרתי, מה הוא אמרתי לו רפואה שלמה, הוא אמרתי לו מזל טוב לחתונה, הוא מזלתי. אדוני, זה לא עוזר. זה לא רע, עדכון, למה לא עדכון? מותר להגיד, תשמע, איחרתי לשיעור ב10 דקות. אז מותר לך להודיע ב-SMSים, אני מאחר 10 דקות, מצטערת. בסדר, זה עדכון. אל תמירו את ההתוועדות, את המפגש במסכים. האנשים עלולים להפך להיות קבועים בפניהם. למה הם קבועים בפנים שלהם? כי הם כבר לא פוגשים בני אדם. פתאום אתה פוגש בני אדם, אתה אומר, אני פוגשת הרבה בני אדם, ברוך השם, במסגרת זה שאני מעבירה שיעורים ותלמידות וזה. אני אומר לעצמי, איזה אנשים עם ישראל הזה? איזה נשים, איזה בנות, איזה בנים? פשוט המדהים. אבל מתי אתה יכול להגיד, העם הזה מדהים? כשאתה פוגש. גם העיתון לא נותן לך את החוויה הזאת, שזה מדהים, כי זה אותיות מתות. מועד זה התוועדות. הזמן שיש לך זה להיפגש. דרך אגב, גם אינטרנט, אני לא נגד אינטרנט. אינו דומה לשמוע שיעור באינטרנט, מאשר לשמוע כמו שאתם שומעות שיעור. אתם פוגשות את הבן אדם. המילים האלה זה מילים של אדם חי. שאדם שעמל על התוכן הזה. האדם שמתעמל לברר את זה, להטמיע את זה בתוך הנפש שלו. אז עוד פעם אינטרנט, אין לך שימוש של... אין, היום אין ברירה לזה, אז אתה אומר לעצמך, טוב, מה נעשה? לפעמים יש איזה מצבים שאתה לא הכל לכתחילה, אבל לא להתרגל לזה. לא, זה לא מספיק שאדם שומע באינטרנט, הוא צריך לפגוש. תלמד לחייך, לא רק להגיד סמיילי באינטרנט, בדבר הזה. אז עשית סמיילי, אז זה פתר אותך מחיוך? לא. אני פוגשת את הבן אדם, תחייך אליו, תאיר פנים אליו. כשאנחנו מדברים על חסד, בנות יקרות, אנחנו לא מדברים על חסד וירטואלי. תשכחו מזה. חסד שהתורה מדברת על זה, ואנחנו עוסקים פה בסודות, זה אמת חיים, תוכו כברו. כשאנחנו מדברים על חברים, אנחנו לא מדברים על חברים בפייסבוק. לא. אנחנו מדברים על אדם שהוא קונה חבר. לקנות חבר? זה משימה. זה גם שייך לחסד. זה להגיע למצב שלא טוב לך איתו בחדר, והוא שם את התיק, ואתה עובד עבודה פנימית, האם כן להעיר לו על התיק או לא להעיר לו על התיק. שהוא לא ניקח עכשיו את האמבטיה, למרות שזה היה התור והמסגרת התורנות שלו, ואתה... 1,001 פרטים. קשר עם חבר לא נבנה, לא בפייסבוק ולא ב-SMSים. לא, הוא נבנה בפנים אל פנים. והפלא שכשאתה פוגש אדם פנים אל פנים, פתאום אתה נהיית שמח. אין דבר יותר מביא בדידות ועצבות מאשר ניתוק. ניכור. לא, אני לא מנוכר, יש לי 500 הודעות, תסתכלי כמה הודעות. עזבו את ההודעות, עזבו את הוואטסאפ הדבר הזה. כל הזמן, וואטסאפים וזה, הוא מחייך, ישר מצלמים אותו, ישר זה. די, תתחילו לחיות. כל הזה, כשיש לי את רשימת המרצים, רשימת הזה, אז אין לי מייל, אין לי אינטרנט ואין לי וואטסאפ. צריך
לחיות. לחיות זה שמחה. לחיות זה מפגש עם החסד. האמיתי. אתם יודעים כמה זוגות לצערנו חושבים שהם לא מתאימים. הם אומרים לך, אנחנו לא מתאימים, וזה לא מתאים, והוא לא פה והוא לא שם. אני אספר לכם סיפור, בגלל שזה שיעור ספל. אז אנחנו מרוויחים סיפורים. סיפור שהיה. מתקשרת אישה. היא אומרת לי, הרבנית דינה, אני צריכה עזרה בדרך לרבנות. מה קרה? הוא ככה, הוא מתעלם ממני, הוא לא מספיק קשור, הוא לא מספיק מתייחס, הוא לא מספיק זה, הוא עוסק בשלו, וזה מה שמעניין אותו, וזה. טוב, אני לא דיברתי עם הבעל, אבל רציתי שהיא תדבר הכל, כל מה שיש לה על הלב, כל מה שקשה לה, לא לצמצם בכל דבר שקשה לה, רק שהיא תפרוק את כל מה שיש לה בליבה. שמעתי את הכל. יש לך עוד דברים להגיד? לא. אולי יש לך בכל זאת עוד דברים להגיד. תצאו עוד איזה פסיק או זה, אמרה את הכל. אני, מתוך ההבנה שלי, שאני גם עוסקת באורך הזמן, אז אני הרגשתי שזה ודאי וודאי וודאי לא עילה לגירושים. אלא, שיש פה איזושהי, איך אני אגיד את זה, נתק רגשי. אמרתי לה, את רוצה שאני אעזור לך בזה? היא אמרת לי, כן, כל מה שתגידי לי אני אעשה. אמרתי לה, כל מה שאני אגיד לך תעשי? כן. ראיתי שהיא מאוד רוצה. אמרתי לה, אז אני מבקשת ממך דבר אחד. קלטתי שהנתק נוצר לא באופן מהותי, אלא באופן חיצוני. אמרתי לה, אני מבקשת ממך שתשאירי, היה לה בדיוק לידה, בדיוק זה לפני כמה חודשים, התינוק, תשאירי את כל 3 הילדים שלך אצל בייביסיטר, ותצאו, לא מאוחר, תצאו בסביבות 7 בערב, תמצאי בייביסיטר, ולא תיקחו את הפלאפונים. היה לה על הלב, בליבה היה לה הרבה עליו, כמובן שגם לא היה עליה. אמרתי לה, אני רוצה שבמהלך המסעדה הזאת שאתם הולכים ביחד, אין פלאפונים, תשאירו את זה בבית. היא אומרת לי, לא, הוא לא יכול. אמרתי לה, טוב, אז אמרתי לך שאני צריכה לעשות מה שביקשתי. את יכולה ללכת למישהו אחר, אין לי בעיה, הכל פתוח. אבל אם את באה אליי, תקשיבי לי מה שאני אומרת לך. תשאירי את הפלאפונים, גם הוא וגם היא, גם את. מה יעל? הוא יגיע? בסדר גמור. ברגע שהוא יגיע, אני אצא. בסדר גמור. אמרה לי, בסדר. ודבר שני שביקשתי ממנה, חצי שעה ראשונה, כל אחד אומר על ליבו את מה שיש על זולתו. ולא לעצור, לדבר, לא להיכנס אחד לדברים של השני. עשתה את מה שאני אומרת, לאחר מכן נשאר עוד 2 שעות. במילים פשוטות, הזוג הזה עבר חוויה של כ2.5 לבד. אחד עם השני, בלי פלאפונים, בלי הפרעות, בלי הטרדות, שום דבר. פרקו את מה שבליבם, הורידו את הפלאפונים. למחרת בבוקר הראיתי לבעלי את ה-SMS שהיא כתבה לי. אני אומרת לכם, זה פשוט לא יאומן. היא אומרת לי, הרבנית, אין לי מילים להגיד לך איזה ערב מדהים היה. פתאום ראיתי עד כמה ערב אחד של 3 שעות. עד כמה הכל היה עניין של חוסר הבנה. ושיר הלל, לא משנה כרגע, אתם מבינות מה שקורה. לא לוותר על הקשר הבלתי אמצעי.
מרוב שיח וירטואלי, אתה לא זוכר מי זה השני שלפניך. כשאנחנו מדברים על חסד, אנחנו מדברים על המפגש החי, כולל לפעמים בירורים, וכי אנחנו נבהלים מבירורים? מצוין שיש בירורים, אדרבה שיש בירורים. אבל לא לחשוב ולהתחיל להגיד, הוא לא מתאים, האיש הזה לא מתאים, לא, האיש הזה הוא האיש המתאים ביותר, רק בתנאי שמה? שתסלקי את כל המפריעים מלהיפגש איתו, או הוא איתה. ואז תגלי דבר פלאי, שהאיש הזה, או האישה הזאת, תוכלי לברך כיצירך בגן עדן מקדם. אתם יודעים מה היה בגן עדן, בנות יקרות, ובזה אני אסיים? לא היו מסכים. בגן עדן לא היו מסכים. היה איש ואשתו. ואז הם למדו להכיר פנימה את עומק הנפש שלהם. חזקו ואמצו, כל טוב.